ברוכים הבאים לפרויקט בן יהודה, הבית של היצירה העברית ברשת. שמי אסף ברטוב, אני איש תוכנה, אוהב ספר, ואני העורך המייסד של פרויקט בן יהודה. פרויקט בן יהודה הוא מיזם התנדבותי אשר מנגיש את נכסי הספרות העברית באינטרנט, בחינם וללא פרסומות. בפרויקט תוכלו למצוא שירה, פרוזה, מאמרים, עיון, מכתבים, זיכרונות, וכמובן גם ספרות מתורגמת, מכל השפות וכל התקופות. שמנו לעצמנו שלוש מטרות. ראשית, שימור נכסי הספרות העברית. הספרים שהולכים ומתקלים צריכים לעבור למדיה דיגיטלית כמה שיותר מהר, מה שיבטיח את שרידותם לאורך שנים. חשוב שהם יהיו נגישים לציבור, באופן חינמי, שלא חסום, בתשלום או בכל מכשול אחר. צעד השלישי הוא חשיפה. לדאוג שהציבור גם יגלה את החומרים שאנחנו מנגישים. היום יש אלפים רבים של יצירות באתר, מעט למעלה מ-300 יוצרים שונים, וזאת הודות למלאכה של מאות מתנדבים שהצטרפו במהלך השנים, ויחד עשינו מעשה רב. ספרייה דיגיטלית חופשית, מעט הציבור למען הציבור. יש לנו מאות מתנדבים שרק מחכים שאני אשלח להם יצירות. זה מעין התמכרות של הקלדות והגהות. אנחנו מקבלים קטעים סרוקים, פותחים מסמך וורד ומקליבים מה שאנחנו רואים. הכל מהבית, הכל מהמחשב הביתי שלי. בשעות שלי, מתי שכיף לי, מתי שטוב לי, עם הכוס קפה על ידי. בכיף. ההתנדבות הזאת נותנת לי הרבה יותר ממה שאני נותנת לפרויקט בן יהודה. זה מאוד מהנה בגלל שאני נפגשת עם יצירות שלא הייתי נפגשת איתן. מעצמי אף פעם לא קראתי לא את ברנר ולא את ברדיצ'בסקי ולא הרבה אחרים. שלום לעמיתותיי ועמיתיי לפרויקט בן יהודה. קוראים לי ענבר ואני מתנדבת פרויקט ואני חיה בניו זילנד. אני התגעגעתי לעברית תקנית ואיכותית שלא יכולתי למצוא בשום מקום אחר, ופרויקט מספק לי את זה. טוב, השנה קיבלנו את אות הנשיא למתנדב. זאת הייתה הפתעה גדולה מאוד. למרות שכבר הצוות היה בבית הנשיא, ונפגשנו איתו פנים אל פנים, אבל לקבל את האות זה היה מין התרגשות שלא ציפיתי לזה. היום תוכלו למצוא באתר גם את היוצרים המוכרים, עמודי התווך של הספרות העברית, וחלה ביוצרים חדשים יותר שטרם פקעו זכויות היוצרים על כתביהם, שאנחנו מנגישים ברשות מיוחדת מבעלי הזכויות. כל סופר עברי, אלה שכבר לא חיים ולא יודעים, אבל אלה שחיים היום, ויודעים כמה קשה לשמור, לשמר כל דבר. יש הרבה, יש ארבעה חדרים מלאים של הארכיון שלי, ואני תורם אותם ממש באהבה גדולה ובתקווה, כי אני יודע שרק כך חלק גדול מהדברים יישמרו. מלבד רשות פרסום, בעקבות תיקון לחוק זכויות יוצרים משנת 2019, התחלנו להנגיש יצירות יתומות. אלו יצירות שבעלי הזכויות בהן אינם ידועים או לא אותרו, ואנו מנגישים אותן בטרם פקיעת הזכויות. על יצירות אלו נמנה לדוגמה תרגומו של אריה לרנר לנסיך הקטן, הוא אחת היצירות הנקראות ביותר בפרויקט בן יהודה. לצד יצירות ספרות, אנחנו מנגישים גם עבודות עיוניות, ומיזם מיוחד שאנחנו עמלים עליו כבר זמן מה, הוא הנגשת המילון של אליעזר בן יהודה. סוג נוסף של יצירות שאנו מפרסמים, הן יצירות שלא פורסמו מכל מיני סיבות ורואות אור לראשונה בפרויקט בן יהודה. במסגרת שאיפתנו לקרב אנשים אל היצירות בפרויקט בן יהודה, אנחנו מקיימים אירועים מעת לעת, ואנחנו פונים לאנשי רוח, חוקרים, מוזיקאים, ומבקשים מהם לבחור יצירות מתוך הפרויקט, להקריא אותן מול מצלמה, ואת קטעי הוידאו הללו אנחנו מנגישים ברשת כעוד דרך לגלות את היצירות הללו. השנה חנכנו אתר חדש, מותאם למכשירים ניידים ושופע תכונות חדשות, כולל הורדה, למשל כספר אלקטרוני או כ-PDF, ציטוט אוטומטי כדי להקל על ציטוט חומרים בעבודות אקדמיות, גרסאות הדפסה, סימונים אישיים של יצירות שאהבתי או שאני רוצה לקרוא, ואנחנו ממשיכים לפתח את האתר טכנולוגית כל הזמן.
לאחרונה השקנו רכיב חדש באתר המאפשר יצירת מקראות. כך אנשי חינוך, מדריכים, מורים, מרצים יוכלו לאגד כתבים רבים ומגוונים מתוך הפרויקט לצד טקסטים מלווים מטעמם ולשתף זאת עם תלמידיהם או חבריהם או עם הציבור הרחב. בפרויקט בן יהודה משתמשים מורים, תלמידים, מרצים, סטודנטים, אבל גם הציבור הרחב, ולא רק בארץ, אלא בכל רחבי העולם. פרויקט בן יהודה למעשה זה ארכיאולוגיה של העברית, זה התרבות שלנו, זה השורשים שלנו, ועל ידי הקלדת היצירות, ההגהות שלהם, העריכה שלהם, אנחנו פשוט נותנים לדור שיבוא אחרינו ולדורות הבאים את השורשים, לאן הם שייכים. לסיום, כמו שאמר ביאליק בשעתו, כל העבודה החשובה הזו, עבודת החינוך והספרות, הייתה תלויה בהתנדבותם של יחידים. הצטרפו אלינו. תוכלו להתנדב במסגרת פרויקט בן יהודה בהפקת המהדורות האלקטרוניות שלנו, ותוכלו כמובן לתמוך בנו גם כספית. תוכלו למצוא את פרויקט בן יהודה בפייסבוק, באתר יוטיוב וביומן הרשת של פרויקט בן יהודה. בכל שאלה תוכלו לפנות אלינו בתיבת הדואר האלקטרוני של הפרויקט בכתובת editor@benyehuda.org. פרויקט בן יהודה, הציבור מממש את קניינו.